זה שון, גור אמסטף, בן 3 חודשים, מתוק להפליא. שון התחיל את חייו בדרך מזוויעה מאוד. זרקו לנו אותו פה בשער, מדמם כולו אחרי שקרטו לו את האוזניים בבית. התופעה של קריטת האוזניים היא אסורה על פי חוק. שון הגיע לכאן ושוקם על ידי הווטרינרים שלנו, וטופח כאן, והראינו לו שיש אנשים טובים. הוא קיבל המון המון אהבה ותשומת לב. וכשהוא החלים לגמרי ויצא מהמצב הקשה שאליו הוא נקלע, אבא של אחד העובדים נכנס יום אחד לאגודה, והתאהב בו ממבט ראשון. היום שון חי בבית עם עוד 2 כלבים, מאושר לגמרי ומבסוט, חברותי ונעים עם כולם. זה סיפור שנגמר עם סוף טוב והתחיל בטעם רע מאוד.